היי לכולם, אני חן מזרחי, מכין במטבח, ובסרטון הזה אני הולכת להראות לכם איך להכין קני דלח רכים, אוויריים, טעימים בטירוף בתוך מרק עוף, זה יתחסל בצ'יק בצ'יק. קני דלח, אבל לקח לי הרבה זמן עד שהגעתי בדיוק ליחס הנכון בין הקמח מצה לביצים לשמן. מה שהגעתי עכשיו, היחס הזה, הם מושלמים. בקיצור, בואו נעבור למצרכים. אין פה הרבה מצרכים. יש לי פה קמח מצה, מלח, פלפל שחור, שמן, ביצים, וקצת, קצת, קצת אבקת אפייה, שזה מה שייתן לי את הקני דלחים האווריריים האלה. עכשיו, יש כאלה שאוהבים אותם אווריריים, ויש כאלה שאוהבים אותם דווקא קצת קשים. אם אתם אוהבים אותם קצת קשים, אל תוסיפו אבקת אפייה. אם אתם אוהבים אותם כאלה פלאפי כאלה, קצת אווריריים, תשימו קצת אבקת אפייה, אבל כל הרעיון פה זה לא כל הקאץ', צריך לשים לב פשוט, לא לשים יותר מדי אבקת אפייה. ברגע ששמים יותר מדי, הם הופכים להיות יותר מדי אווריריים, ואז הם ממש מתפרקים בתוך המרק. אז עכשיו, יש לי פה גם מים רותחים כמובן. לתוך הקמח מצה, ביחס של 1:1, כוס קמח מצה, כוס מים רותחים. אני שופכת את המים הרותחים על הקמח מצה, ומערבבת. זה יצא לכם עכשיו, זה ייראה את הרובד כזאת מאוד קשה, כשתערבבו את זה, וזה בסדר. בעצם הקמח מצה עכשיו מתרכך מהמים הרותחים, וככה בעצם הקני דלחים שלי יהיו רכים, רכים, רכים. אז אני מערבבת טוב טוב את התערובת. טוב, אתם רואים, התערובת היא ממש ממש קשה, אבל זה בסדר. עכשיו אני נותנת לקמח מצה ולמים ככה לשבת 10 דקות בערך. 10 דקות זה מספיק עד שבעצם הקמח מצה יתרכך לי. ובעצם יש כאלה שישר מערבבים, אבל זה לא טוב. אם אני אוסיף עכשיו את הביצים, התערובת שלי חמה רותחת מהמים הרותחים והביצים התחילו להתבשל, זה לא טוב. אז בגלל זה אני נותנת לתערובת קצת לנוח 10 דקות וזה מספיק. טוב, עברו 10 דקות, זה קצת הצטנן, זה כבר לא חם רותח, כמו שזה היה. עכשיו אני מוסיפה את השמן, ופה אני אוהבת לערבב ידנית, כי זה קצת קשה לערבב את זה עם כף עץ, ועם האצבעות והידיים יהיה לכם יותר קל לערבב את זה. טוב, עכשיו התערובת מתחילה קצת להתרכך ולהיפתח בעצם. עכשיו, לפני שאני מוסיפה את הביצים לתערובת, אני אוהבת קצת לטרוף אותם במטרפה, שיהיו קצת יותר אווריריות, כך שיוסיף לאווריריות של הקני דלח. אני טורפת קצת, עד שהם טיפה נהיית לי תערובת קצת תפוחה ובהירה. לא הרבה. אוקיי, אני מוסיפה את הביצים, ועכשיו אני עוברת לקף בחזרה, כי עכשיו התערובת תתחיל להיות דביקה, אז אני מערבבת טוב טוב עם הביצים. עכשיו אתם רואים, התערובת היא כבר ממש דביקה, ככה היא צריכה להיות. עכשיו אני מוסיפה את המלח ופלפל שחור, ואת האבקת אפייה כמובן שאני מוסיפה בסוף, אני לא מוסיפה בהתחלה, כי בהתחלה, כמו שאמרתי, התערובת היא חמה, והאבקת אפייה מגיבה בחום, ואני לא רוצה שהיא תתחיל להגיב עכשיו. אני רוצה שהכדורים שלי בעצם יתפחו כשאני מכניסה אותם למים הרותחים, ואז היא תעשה את העבודה שלה. בגלל זה אני מוסיפה אותה בסוף, ומערבבת טוב טוב. טוב, עכשיו אני נותנת לתערובת קצת להתמצק ולהתאחד. אז אני שמה אותה במקרר חצי שעה לקירור, ואז יהיה לי גם יותר קל לעצב את התערובת לכדורים של קני דלח.
טוב, את הרובד של הקני דלח נחה במקרר, עכשיו בעצם יהיה הרבה יותר קל לעצב אותה לכדורים. אני אוהבת לעצב אותה לכדורים עם ידיים משומנות ולא רטובות דווקא, כי זה, אני מרגישה שזה קצת יותר שומר על על הצורה של הכדור, מאשר הרטוב, שזה יכול קצת להתפרק במים. אני מעצבת כדורים בגודל כזה בערך, לא גדול מדי, כי הם ממש מתנפחים פי שתיים כשהם מתבשלים במים הרותחים, ואני אוהבת אותם קצת קטנים וחמודים. אז בגודל כזה, אני אוהבת קודם לעצב את הכל, לעשות מכל התערובת כדורים, ואז אני מתחילה לבשל את הקני דלח במים. בינתיים אני מביאה פה סיר עם מים וקצת מלח לרתיחה, בינתיים שאני מעצבת לי את הכדורים של הקני דלחים. טוב, סיימתי ליצור לי את הכדורים של הקני דלח. עכשיו, בעצם יש איזשהו עניין של אם לבשל את הקני דלח בתוך המרק או בנפרד. אני מעדיפה בנפרד, כי הקני דלח שותים מלא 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 מהנוזלים של המרק ומתנפחים ובעצם קצת משתלטים על המרק. אז אני אוהבת ככה לפקח עליהם. אם אתם אוהבים ממש את הטעם של המרק בתוך הקני דלח, אז אתם יכולים להוסיף במקום כוס מים רותחים, פשוט תוסיף כוס מים של המרק עוף לתוך הזה, או חס וחלילה אבקת מרק עוף אם אתם משתמשים בזה, אבל אני לא כל כך משתמשת באבקת מרק עוף. וזהו, המים פה רותחים, עכשיו אני מתחילה להוסיף את הקני דלח לתוך המים. אני מוסיפה בערך בין 10 ל-15 כל פעם, כל נגלה, ונותנת לזה בישול, בעצם מרגע שזה צף, 5 דקות בישול מקסימום, וזהו, זה כבר מוכן. אתם יכולים פשוט לבדוק, לקחת אחד, להוציא, לבדוק ולטעום, לראות אם בפנים זה מוכן, וזה הכל. ואז אני מוציאה אותם למסננת, כדי שכל המים יסתננו, ירדו מהקני דלח, ואני נותנת בסוף הבישול, אחרי שהוצאתי, בעצם עוד מין יותר חימום בתוך המרק עוף של דקה, שתיים, מוסיפה אותם ישר למרק עוף שאני מכינה מהסרטון שהכנתי כמובן, ככה שיספגו את כל הטעמים של המרק עוף. אז הנה, הם כבר מתחילים לצוף. מרגע שאתם רואים שהם מתחילים לצוף, 5 דקות מקסימום, וזהו, זה כבר יהיה מוכן, הם יתנפחו תכף. טוב, אני מציעה את הקני דלחים שלי לתוך המסננת. אתם רואים הנגלה שהוצאתי מקודם? הם קצת יותר, כשמוצאים אותם, אז הם קצת מתכווצים טיפה בחזרה, אבל בחימום, במרק עוף, הם יגדלו בחזרה ויהיו כמו חדשים. אני מוציאה, ואני תכף אשים לי אותם במרק עוף. טוב, יש לי פה את המרק עוף שהבאתי אותו לרתיחה, מרק עוף מהסרטון של המרק עוף, כמובן, המתכון שלי של המרק עוף. הבאתי אותו לרתיחה ואני עכשיו קצת מנמיכה. אני מוסיפה את הקני דלחים למרק הרותח, ובעצם מין סוג של חימום בישול כזה, חצי המשך בישול של 3-4 דקות, עד שהם קצת מתנפחים וחוזרים לעצמם, כי אתם רואים שהם קצת התכווצו במהלך הקירור שלהם. אז וזהו, ואז ישר להגיש. אז אפשר בעצם את השלב הזה לעשות לפני הגשה, או יש כאלה שבכלל לא אוהבים להוסיף את זה למרק האישי בצלחת שלהם, שזה גם בסדר. זהו, נחכה שהם קצת יתחממו ואז ניתן. טוב, אני שמתי לי קצת קני דלחים בקערת מרק שלי. אני רוצה קודם כל תראו איך הם צפים, איך הם צפו פה במרק, חמודים כאלה. עכשיו אני רוצה שתראו איך הקני דלח שלי רך, את המרקם שלו, תראו, נחתך בקלות. חם, רך, טעים. כמה דקות של החימום בתוך המרק, זה נתן לקני דלח קצת לספוח אליו את כל הטעמים הטובים של המרק. אז אני אוהבת לחמם את זה, אפילו קצת לתת לזה עוד קצת בישול בתוך המרק. אפשר להשאיר את זה גם בתוך המרק אחרי
אחרי שהוספנו, זה בסדר גמור. ומה אני אגיד לכם? זה טעים בטירוף. פסח עוד שנייה מגיע, מתכון, אני לא חושבת שיש בית בישראל שלא מכין קני דלח בערב פסח, אז יאללה, לכו על הקני דלחים שלי. מבטיחה לכם, מתכון מעולה, מידות, היחס של הביצים, מים, שמן, קמח מצה, מושלם, פשוט מושלם, עוד ביס אחד. טעים, טעים, טעים. המתכון המעולה נמצא כמובן באתר שלי, כתבו ותראו, ואם אתם רוצים להמשיך להתעדכן בסרטונים שאני מעלה, תירשמו לערוץ היוטיוב ולפייסבוק שלי. תודה שצפיתם בי, מאוד מקווה שנהנתם, כי אני נהניתי. ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי ביי.